לאכול במסעדה שבה אין טעם להשקיע בעיצוב המנה, כי ממילא לא תראו אותה, הכל בחושך, או הצגה שבה השחקנים לא רואים את הקהל, לא שומעים את מחיאות הכפיים שלו. רותי שילוני על מרכז חדש ביפו שיעשה לכם חשק אמיתי לצאת ולבלות, אולי גם לחבק מישהו. אני איתיק, אני משורר, כתב שירים וחולם להוציא ספר שירים, שהקהל ידע מה עובר עליי. אני ציפורה, שם שלי ציפורה. אני אוהבת לטייל בחוץ עם משקפי שמש וכובע ולאכול גלידה ליד הים. אני בת שבע, אני מחייכת לקהל. אני יורי, יוד וו ריש יוד. אני מאוד אוהבת את השחקנים. אני איגור, אני מאוד אוהב לצחוק וגם להצחיק. בכל תיאטרון יש דברים שלפעמים מפריעים לנו. יש דברים שלפעמים מפריעים לנו. אנחנו לא לגמרי מרוצים ממה שהשחקן הזה עושה. אנחנו לא ממש מרוצים ממה שהשחקן הזה עושה. בחדר החזרות עדינה הבימאית מרגיעה את השחקנים, שכולם גם לא רואים גם לא שומעים. יש לה 11 כאלה ועוד 11 שחקני צללים. לכל אחד מהשחקנים צמוד מתורגמן. הוא בעצם הפה, העיניים, האוזניים. החיבור לעולם החיצון. יש משהו מאוד מבלבל להיות הקהל בהצגה של תיאטרון נלגעת. לרגע אחד אתה בטוח שזה אנסמבל מקצועי של 11 שחקנים למודי במות. ברגע אחר אתה צובט את עצמך כדי להיזכר ששום דבר פה הוא לא משהו נראה. המכת טוף הזאת, אנחנו משתמשים בקיואים של מכת טוף. אז כל מי שרואה, זה נראה לא נורא טריוויאלי, כי הוא שוכח שאותו שחקן שבשבילו אנחנו נותנים את המכת טוף, הוא לא רואה את המכת טוף, הוא גם לא שומע את המכת טוף. ואיך בכל אופן הוא מגיב לקיו? כי אנחנו עבדנו חודשים שילמדו להרגיש ויברציות. בעתיד אני אהיה שחקנית, אבל ידעתי שזה בלתי אפשרי. זה היה רק חלום, עד שהופענו פעם ראשונה בהצגה על הבמה. אז מה זה, באמת? אני לא מאמינה. חשבתי שזה פעם אחת. רוקד צמוד צמוד למי שאני אוהב. הפעם האחת הזאת הייתה לפני 5 שנים, ומאז הם מצליחים בארץ ובעולם. בת שבע, כמו רבים מחברי הקבוצה, לוקה בתסמונת אשר. היא נולדה חירשת ועם השנים התעברה. הערב היא מתרגשת במיוחד, ערב פתיחת מרכז התרבות של נלגעת בנמל ביפו. 2 הם התכוננו לרגע הבכורה של ההצגה לא על הלחם לבדו. כל שורה הועברה להם על ידי מתורגמנים במגע. לבת שבע מחזיקים את היד ומסבירים בשפת הסימנים. עם איציק מתקשרים בשפת הכפפה. כל מפרק בכף היד מסמן אות בעברית. עם חלק מדברים חזק ליד האוזן, חלק זאת שפת סימנים ברוסית. הכל כדי שמתוך העולם הפנימי שלהם
תזרום ההצגה החוצה. אין פה חפץ על הבמה הזאת שהשחקנים לא נגעו בו והרגישו אותו. אין מוזיקה שמנוגנת פה שהם לא הרגישו אותה ברמקול, שלא רקדו אותה, שאנחנו מעמידים סצנה. אני מקפידה שכל שחקן יעבור וירגיש מי עומד איפה בשביל לתת להם להרגיש לו באיזשהו חלל מנותק. מחוץ לאולם התיאטרון החדש מתרוצצים המלצרים של קפה קפיש. גם כאן יש משהו מתעתע. חבורת צירים יפים גאים ונמרצים, שאף אחד מהם לא שומע מה הלקוחות רוצים לאכול. כאילו, אנשים שמגיעים לפה יוצרים קשר ממש מעבר לקשר הרגיל. זה קשר שהוא קצת אינטימי, כי צריך קשר עין כל הזמן בין המלצרים לאורחים. והקשר עין הזה והמאמץ להבין והתקשורת האחרת, כל הדרכים האלה, ועדיין לעבוד רגיל. בצד עולם הדממה מתקיים לו גם עולם החושך, מסעדת בלקאוט, ארוחת ערב בחושך מוחלט. במלאכת ההגשה מופקד צוות מלצרים עיוורים. אני מרגישה את המתח שלהם, אני מרגישה כי הם שמים על הידיים על הכתפיים, ומרגישים כאילו צעדים, משהו כזה, כאילו צעדים קטנים קטנים. ואז כשהם מתיישבים בכיסא ומתרווחים, את שומעת את הקלה, אז אני יודעת שאני יכולה לדבר אליהם. אני את מי להרזיק. ברכה, את שמה ידיים על חיה? אני על חיה. מצוין. וואו. איזה רבה. היית בגדים? באמת חוסר עונים כזה ש... לא, לא נחושג איפה אתה נמצא, מה אתה עושה, מה אתה אוכל, במי אתה נוגע, מה נופל עליך, ואם אתה מפיל משהו. אני מנסה לפתוח את העין. הנה, אני פותחת את העיניים, אבל לא. זה דברים, כאילו, בנך, אנחנו התחלנו עם זוג שתייה וזה עובד, אתה מבסוט, אומר, אני מסתדר, ואז אתה מנסה להשתמש פסיקים ממזלג, ואתה מגלה שאתה לא יכול. זה מקום גדול לבלייבט. גדול. אחרי שנים של חזון, מחר ייפתח לקהל המרכז החדש. עיוורים, חרשים, עיוורים וחרשים. כולם תחת גג ובמה אחת. לתיאטרון שלנו, לחזות בהפקה החדשה, לא ללכם לבדו, אתה לא בא לפגוש חרשים עיוורים. אתה בא לחוות חוויה תיאטרלית, מעשירה, תרבותית, עמוקה, שאנשים יוצאים אחר כך ואומרים, או לא אומרים כלום מרוב התרגשות, או בעצם אומרים, וואלה, המקום הזה העשיר אותי בדבר נוסף שלא היה עד היום. הוא איש עסקים, היא בימאית, שהעמידו תיאטרון מקצועי לכל דבר. יש כאן מזכורות לשחקנים, קנאה, תחכים, אפילו חזרות שיוצאות משליטה. בלי, לפני מעבר אנחנו עושים בדיוק אותו דבר עוד פעם. יאללה, קדימה. אני ממש צורחת על השחקנים, ותאמיני לי, אין לי מושג איך, אבל הם קולטים אותי. זאת אומרת, ממש, אני שומעת אחר כך, שומעים, עדינה נורא עצבנית, והם תמיד צודקים. אנחנו אומרים להם, עדינה עכשיו צועקת עליכם, והיא מאוד מאוד כועסת. והיא צועקת, והיא ממשיכה לצעוק, וזה מה שהיא אומרת. והם מבינים, כשהם... פעם אחת אמרתי לבת שבע, בת שבע, עדינה צועקת, אז היא אמרה לי, בסדר, אני חירשת. שיש חלק מהאנשים שבאים להצגה הזאת וחושבים, היום אני אעשה את המעשה הטוב השבועי שלי. וזה נעלם נורא מהר. פתאום אתה ככה, יש לך אולי איזה רגע אחד שאתה פתאום קולט, זה לא אני שאני עושה טובה. שהם עושים לי טובה, ואני בתור קהל מקבל. ובעיניי זאת המהפכה. גם מחיאות הכפיים בסוף מוענקות להם במגע. מקהל שיוצא מגדרו נפעם מלראות שהשמיים הם הגבול. בת שבע. גם אם לא רואים את השמיים, גם אם לא שומעים את התשואות, שמסמלות שאכן הגעת לשם. כולם אומרים, איזה יופי, את לא מלכה. את כוכב. את
את, הרבה שומרים אומרים, אומרים לה, אי אפשר להאמין, את באמת חרשת עיוורת? לא, אני לא מאמין, אי אפשר להבין. ואני מרגישה 100%, אני מרגישה כמו בן אדם רגיל, כמוך, כמוני.